היום ה-25 ללחימה, הנה מה שאתם צריכים לדעת כדי להתחבר בדקה. בגזרת הדרום, כוחות משולבים של צה"ל בהכוונת שב"כ ואמ"ן מנהלים קרבות עזים בעומק שטח הרצועה. הנה קטע מפקודת ההתקפה של מפקד פיקוד הדרום, אלוף ירון פינקלמן, לכוחות היבשה הפועלים ברצועת עזה. תחנות פיקוד הדרום כאן קודקוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. במסגרת התקיפות חוסם נסים אבו אג'ימה, מפקד גדוד בית להעיר בחטיבה הצפונית של חמאס, ששילח את המתקפות הרצחניות ב-7 באוקטובר לקיבוץ ארז ולמושב נתיב העשרה. במרחב ים סוף, מטוסי צה"ל הוזנקו בשעות הבוקר בעקבות איום אווירי שזוהה. ירדו מטרות עוינות שטסו במרחב. כמו כן, בשעות הצהריים טיל קרקע קרקע ששוגר לשטח מדינת ישראל יועד בהצלחה על ידי מערכת ההגנה לטווח הרחוק. תודה לפרסום. במהלך הקרבות שנערכו בגזרת הדרום, נפלו שני לוחמי חטיבת גבעתי. יהי זכרם ברוך. בגזרת הצפון, מטוסי קרב תקפו תשתיות של ארגון הטרור חיזבאללה בשטח לבנון. הושמדו אמצעי לחימה, עמדות ואתרים בשימוש הארגון. ירי נ"ט בוצע לעבר שני מוצבי צה"ל בגבול לבנון. בתגובה, צה"ל הגיב לירי ותקף חוליה נוספת שתכננה לשגר טילי נ"ט לשטח ישראל. בגזרת יהודה ושומרון, כוחות הביטחון הרסו את ביתו של סגן ראש הלשכה המדינית ואחראי על פעילות ארגון הטרור חמאס באיו"ש. נעצרו 38 מבוקשים והוחרמו אמצעי לחימה. מפקד פיקוד המרכז קבע בהוראת שעה על החמרה בעונש לעבירות של הסתה לטרור ותמיכה בארגוני טרור. סרן במילואים מיכאל, רב סרן במילואים אלי ורב סרן במילואים אורון הם החברים הכי טובים שמשרתים יחד במילואים בגבעתי. מיכאל עדיין היה בתקופת החלמה מהפיגוע בדיזנגוף. אורון עלה על טיסה ישירה מאלסקה ואלי חילץ ניצולים במסיבה בריין. הם נחמו יחד בצוק איתן, וגם הפעם, כאשר הבינו את המצב, הם עזבו הכל כדי להגן על המדינה ולהנחם ביחד כמו פעם. וזהו לבינתיים. שאלה לטוב לכולכם. שטחי הכינוס, במפקדות ובבית. נתראה כאן גם אחר.